יש לי גם מזונות. תודה רבה. טוב. הדלקתם את זה? טוב. שלום חברים. מה שלומכם? אתה יכול לקצת טישו? פטישו שיהיה. אנחנו ממשיכים מהלך. הנה יש, יש. אנחנו ממשיכים מהלך. שהוא נקרא מידת הגבורה. מי שלא זוכר, אני אעשה תקציר של הפעם הקודמת. בפעם הקודמת דיברנו על קטנות נמוכין. קטנות נמוכין זה מציאות שבה אתה משום מה מנגנון מאוד מעניין בנפש האדם, שבה אתה שוכח את האני מאמין שלך. אין בן אדם בלי אני מאמין, אין בן אדם בלי דרך בכלל. אם יש דבר כזה, זה מאוד מכוער, מאוד מכוער לראות דבר כזה, כי זה מאוד בולט. בן אדם הוא לא פיל. לפיל אין שום הבדל אם אתה פוגש פיל בין 30 או פיל בין 18 או פיל בין 60, כי בפיל אין שום התקדמות ושום התפתחות. אותו דבר. בבן אדם זה לא ככה. בבן אדם, אם אתה רואה בן אדם בן 5 שהוא מתנהג בצורה בהמית, אתה לא עושה מזה עניין כי הוא ילד. גם בגיל 10 אתה סופג את זה. ככל שבן אדם מתבגר, והוא עדיין ממשיך להתנהג בצורה משוללת רסן, אז אתה מתחיל להסתכל על זה בצורה מאוד ביקורתית, כי מצופה מבן אדם שתהיה לו דרך. בתור בני אדם, אנחנו אמורים להיות, כלשון המהר"ל, בעלי צורה. או ללשון הרמב״ם, בעלי צורה, אופי, אישיות, אישיות ערכית. ולכן, הגיוני שלכל בן אדם תהיה דרך, את האני מאמין שלו, את הערכים שבהם הוא מאמין. ולכן, כשאתה רואה בן אדם שהוא מתנהג בצורה משולחת, משולחת רסן, זה לא נעים לראות את זה. אממה, על זה התחלנו לדבר הפעם הקודמת, יש מנגנון מובנה שהקדוש ברוך הוא ברא בבן אדם, ועל זה אנחנו הולכים להרחיב עכשיו, שפתאום נעלם את האישיות שלך. כלומר, פתאום נעלם האני מאמין שלך, פתאום נעלמים הערכים שבהם אתה מאמין, ו... אתה מוצא את עצמך, זה אותו בן אדם, עם אותו צורת חשיבה, עם אותם צחוקים, עם אותו, כאילו זה אותו בן אדם, אבל עושה דברים שכביכול אתה לא מאמין בהם. באותו רגע המנגנון הזה מצליח איכשהו להעלים ממך שאתה לא מאמין בזה, ואתה עושה דברים לא טובים, לא יפים. זה נקרא בלשון חז"ל, קטנות דמוכין. תודה רבה. אפשר לחלק את הדפים? תן להם אם יחלקו. תודה רבה, מספיק התרחתי אותך. תודה רבה, צדיק. זה נקרא בלשון חז"ל, קטנות דמוכין. מה ההבדל בין גדלות דמוכין לקטנות דמוכין? גדלות דמוכין זה שאתה מבין את הדברים בצורה בהירה, מחוברת, הדרך. היא סלולה לפניך, ואולי המשפט הכי חשוב, בגדלות דמוכין אתה מרגיש שיש לך כוח להילחם.
לא שאין אתגרים, לא שאין דילמות, אבל בגלות, בגדלות דמוכין, גם אם יש לך ניסיון, וגם אם יש לך יצר הרע, ויש לך יצר הרע, אתה חזק. אתה עם היד על העליונה. אפשר ליפול ביצר הרע, בגדלות דמוכין, אז יותר מסובך ליפול, כי אתה בעיקרון אמור נצח. זה קרב שמתחיל כשאתה עם ידך על העליונה. ניתן דוגמה לדבר. ניתן דוגמה לדבר. דוגמה די קלה. אתה מקבל וואטסאפ מחבר שלך מהתיכון, שהוא מזמין אותך לסוף שבוע מטורף, לא יודע איפה, חצי מחיר, ידע ביוון, ואתה מקבל את ההודעה הזאת, כשאתה פה במכינה, סיימת בדיוק שיעור בוקר, ואתה אתה, אתה מלא בכוחות, אחרי זה שבת עוצמתית, אז זה ניסיון, כי זה חצי מחיר, וזה חבר טוב, וכולה סוף שבוע, ואף אחד לא ישים לב בכלל שהלכת, אז זה ניסיון. אני לא אומר זה לא ניסיון, אבל יש לך רוח גבית די חזקה להתמודד עם זה, וגם אם יהיה לא פשוט, אבל אתה ידך על העליונה. זה גדלות דמוכין. אתה מרגיש שיש לך כוח להילחם. גדלות דמוכין זה בדיוק ההפך. אתה מרגיש שאין לך כוח להילחם. אני חושב, להבדיל אלף אלפי הבדלות, אבל זה קצת דומה, בדיוק, אני בקשר עם משפחה אחת שהבן שלהם חייל בפוסט טראומה, מהמלחמה. הוא עדיין חייל בצבא, מתפקד, הוא לא רוצה לעזוב את הצבא, אבל הוא בפוסט טראומה. והוא בן אדם שכל אחד היה רוצה שהוא יהיה החבר הכי טוב שלו. בן אדם תותח, בן אדם מאוד רציני. בהתחלה כשהמשפחה תיארה לי את ההתנהגות, כשהמשפחה תיארה לי מה קורה איתו, לא כל כך האמנתי. בלב, לא האמנתי יותר, לא רציתי להאמין. כי הוא בן אדם שאני מכיר אותו, מאוד אוהב אותו, ואני מאוד מחזיק ממנו. ואז עצרתי את האמא ואמרתי לה, זה בעצם, אני מבין מה שאת מתארת לי, זה אותו בן אדם, רק אין לו כוח לכלום. אמרה, בדיוק. זה אותו בן אדם, אין לו כוח לכלום. אז זה בא לידי ביטוי שמתנהג מאוד לא יפה. לא יפה לאמא שלו, לא יפה לאבא שלו, לא יפה לאחים שלו. זה ממש לא מתאים לו להתנהג ככה. דרך אגב, הוא גם מאוד כועס על עצמו. זה אחת הבעיות. אני לא יודע אם זה אחת הבעיות בפוסט טראומה, אבל אחת הבעיות שהוא מאוד מודע. הוא מאוד מודע למה בסדר, הוא מאוד מודע למה לא בסדר, אבל אין לו כוח להתנהג בסדר. אז הוא מתנהג לא בסדר, אז הוא אוכל את הלב שלו, כי הוא צדיק. זה נקרא קטנות דמוכין. אתה מבין מה הדרך הנכונה, אבל אתה פשוט, אין לך כוח ללחוץ על הגז, אתה לוחץ על הגז, האוטו לא נוסע. אין לך כוח, וואלה, אין לך כוח. תעזבו אותי, תרדו ממני. על זה, על הסיטואציה הזאת, אנחנו הולכים לדבר עכשיו. עכשיו, אני חושב שזה שיעור חשוב מאוד. למה? זה שיעור חשוב מאוד, כי יצר הרע יודע לזהות כשאתה חיוור, יודע לזהות כשאתה לא מאה, ואז הוא נותן לך איזה אחת, ומי שזה קרה לו, הוא יודע מה זה להיות מובס. הוא יודע מה זה התחושה שקראו לך את הצורה. עכשיו נגיד עוד משפט. לא רק שהוא יודע מה זה שיצר הרע קרא לו את הצורה וניצח אותו, שזה פדיחה, אתה מרגיש פדיחה. זה לא נעים. כן.
כן? אחד מהדברים שאנשים שנפלו בשמירת הברית מתארים, זה תחושת תבוסה. למה תחושת תבוסה? כי בעצם הוא לא מאמין בזה. הוא לא מאמין באירוע שקרה פה. הוא לא מאמין שככה צריך להתנהל. יש פה איזושהי פיראיות שיצאה מתוך האדם. פיראיות. איזושהי התלהטות אבטנית חומרנית. וכאילו היא לקחה את הבן אדם ועשתה לו נוקאוט כזה. כאילו איפה כל מה שאני מאמין בו? איפה הצורה שלי? איפה הבן אדם שלי? והנוקאוט הזה, התבוצה הזאת למלכות החומר, לעריות, לערווה, לצד הנמוך שבי, היא משפילה. היא משפילה. זה ניצחון מוחץ של יצר הרע. עכשיו, יותר מהניצחון המוחץ של יצר הרע, וזה הדבר יותר מסוכן, מתחילה להיווצר פה תופעה של פחד. בן אדם שחווה הפסד פעם אחת, בן אדם שחטף מכות פעם אחת, אז הוא כבר בלחץ מהפעם הבאה, כי הוא יודע שהוא לא מסוגל, כי הוא יודע שהוא לא ינצח, כי הוא יודע שהוא יפסיד גם הפעם הבאה. ואז, כשהיצר הרע כבר מתחיל להראות את האף שלו בזווית של הסיבוב, כבר אז הוא מתחיל להיכנס ללחץ, כי הוא יודע שהוא לא יכול לנצח. אז יותר מחוויית ההשפלה, יותר מחוויית התבוסה, מתחיל להיווצר פה דפוס של פחד והפסד תמידי. זה יצר הרע שמגיע אליך בקטנות דמוחין. עד כאן שאלות. לא מספיק מה? לא מספיק? ומה יותר עמוק? נו, ואומר? טוב, אז תלמד ותגיד לנו. אני סקרן לדעת. בסדר, יכול להיות שאני הולך לגעת פה בנקודה שהיא נקודה יותר עמוקה. אני הולך לגעת לחדש פה חידוש, לפי דעתי. אני לא מחדש פה שום חידוש, זה חידוש של הרב קוק. במקום שאני אדבר, דיברתי יותר מדי, בואו נסתכל בפנים. שתי הנפשות. רואים? זה מספר שנקרא אורות הקודש ג', זה ספר מאוד מאוד עמוק, שאני לא כל כך נוהג ללמד ממנו, אבל את הפסקה הזאת אני חושב שחשוב ללמד אותה. הלימוד, הכוונה הידיעה, שהאדם הוא יציר מורכב ברוחניות שלו משתי נפשות. יש לך בתוכך שתי נפשות. איזה שתי נפשות? א', נפש טובה אלוקית. טוב, סבב, אז זה מכיתה א', אומרים לי, נשמה שנתת בי תאוריי, על זה אתה מדבר? נפש טובה אלוקית, זה בערך זה. כולנו כבר שמענו את זה מהגננת 250 פעמים. זה נכון. אבל עכשיו שימו לב. ויש בו עוד נפש. כן. זה לא איזה טעות, איזה משלוח שהגיע ליעד הלא נכון. לא, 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 אחי. יש לך בתוכך עוד נפש. שימו לב איך הוא מגדיר אותה. יש באדם עוד נפש, נפש רעה, נפש בהמית, נפש מזוהמת, נפש מלוכלכת. הרב יובל, רגע שנייה, זה הרב קוק. מה? האלוהים עשה את האדם ישר, וכל הפסוקים האלה, והצדיקים הטהורים, ואלף פסקאות. נו, כל הפעולות האלה בבני עקיבא, נו. לא הייתם בחברה יבש שמספרים כמה בן אדם הוא טוב ורק צריך לתת אמון. לא? לא. כלומר, כן ולא. יש בתוכך מפלצת. הרב קוק כותב את זה, זה לא אני. נפש רעה, נפש בהמית. אתם יודעים מה זה בהמה? בהמה היא פיראית, היא תאוותנית, היא חומרנית, היא לא חושבת, אין לה שכל, אין לה כלום, רק חושבת על עצמה. מצוין, ברוך הבא, תכיר את עצמך. ההבנה הזאת, הלימוד הזה הוא אחד מהיסודות היותר נכבדים, אחד מהעקרונות היותר חשובים להארת הדרך. זה חידוש עצום של ההבנה האנושית במהות הנפש. אנשים לא יודעים את זה מהרב קוק, והם לא מבינים כמה זה חשוב, כמה זה קריטי להבין
שיש בתוכך מפלצת. עכשיו אני רוצה להבין, מה הוא רוצה מאיתנו הרב קוק? למה זה לפי דעתכם כל כך חשוב? מי נראה לו שהוא מבין את הכיוון שאליו הרב קוק חותר? תדע שיש בתוכך נפש רעה, בהמית, מושחתת. למה זה טוב לדעת את זה? א', האם זה בכלל נכון? האם זה בכלל נכון? וב', נגיד שזה נכון, אתם בטוחים שזה טוב להגיד לי את זה? אתם בטוחים שזה טוב להגיד לי את זה? תשמע אחי, יש בך נפש טובה, אבל תשמע, יש לך גם נפש רעה בפנים. כן, אני איתכם. מה השם? כן. להבין שיש לך כוח מסוים. כן. ואולי להפוך את הכוח הזה, להשתמש בו למקום חיובי, למקום אלוקי. הבנתי, אז זה חשוב שתכיר את האויב, ואז אחר כך תוכל למשוך אותו לבית המדרש. כן. אם אתה יודע שיש לך גם נפש הבימים, אתה חושב שהחלק הבימים הוא בתוך הנשמה שלך. אה. איך קוראים לך? איתמר אומר, אתה חייב לדעת שזה לא חלק מהנשמה. כי אם אתה חושב שזה חלק מהנשמה, אז זה כאילו סותר את מה שאמרנו, שהאלוהים עשה את האדם ישר. אז תדע שזה לא חלק מהנשמה. אבל הוא אומר שזאת הנפש שלך. זה לא פה איזה אורח מחוץ לארץ. נפש רעה בהמית בך. הוא אומר שהיא חלק ממך. זה הנפש שלך. כן? נו. הוא אומר לך שיש לך אויב בתוכך, וככה אתה יודע איך לעשות לו בסיבוב. אתה יודע מה, היה לי הרבה יותר קל אם היה מספר שיש אויב, אבל מה הסכנה בזה שהוא אומר לי שזה חלק ממני? זה לא אשמתי, יש לי נפש בהמית, שאני אכנע. והראיה שהוא צודק, שכשאני עושה את העבירות האלה, מה אני מרגיש? אני מרגיש איסורי מצפון אחר כך, לפעמים גם בתוך העבירה, אבל גם מה אני מאוד מאוד מרגיש? מה אני מאוד מאוד מרגיש? אני מרגיש טוב. אני נהנה. אני מאוד נהנה. רגע. וזה שאני מאוד נהנה, וואלה, הרב קוק צדק. הנה, ויש פה שתי אחיות. אחת טובה ואחת רעה, והן שתיהן חיות בי. אז מה אתה רוצה מחיי? איך אתה יכול לדרוש ממני לנסות לחנך את הנפש הבהמית? אולי צריך לחנך את הנפש הטובה, שהיא קצת תוריד את הראש שלה. ברגע שאמרת שיש בך שתי נפשות, אחת טובה ואחת רעה, בעצם נתת לגיטימציה לרוע שקיים בך. מה בעניין? שברגע שנתת לגיטימציה, ונתת גושפנקה, ואמרת, זה חלק ממך, זה חלק מהאישיות שלך, אז בעצם הייתי אפילו אומר, זה משהו אלוקי, מה אתה רוצה? קדוש ברוך הוא שם בי את הדבר הזה, מה אתה רוצה מחיי? זה דבר טוב שיש בי חלק רע, כנראה הוא צריך לקבל גם הוא את החלק שלו מדי פעם, בוא ניתן לו מדי פעם, מוצאי שבת, נשלם לו את המס שלו, נלך, נחגוג, נטריף את עצמנו, אלכוהול, סמים, בנות, מה שצריך, מעולה, הוא קיבל את הניקוב שלו בכרטיסייה, ונחזור לבית המדרש, יש לי נפש טובה, יש לי נפש בהמית, כל אחד צריך לחיות. מה אתה אומר? לא, לא לזה כיוון, אני אומר שדבר שמי אומר שזה דווקא מגיע משם, זאת אומרת שאני אומר יכול להיות ש... מאיפה מגיע הרע אם לא מהנפש הרע בהמית שלי? הוא אמר שיש לי נפש רע בהמית. כל עוד אמרת לי שיש אותי ויש יצר הרע, היה לי כוח לתת קרב, כי אמרתי אני טוב, וככל שאדם מאמין בעצמו, יש לו כוחות. וואנס אמרת לי שאני טוב, אבל אני גם רע, אז אני מאוד מבין את עצמי. מה אתה רוצה? זה אני. כן? מה אתה אומר? כן. אוקיי. נו. אתה אומר זה מבחוץ, זה מבחוץ. אבל הוא אומר זה מבפנים, כפרה. זה לא לגמרי מבחוץ.
זה גם וגם. בוא נראה, אתה בכיוון. כשאתה רוצה משהו שאתה תינוק, אתה עושה את התפקה. נכון. אתה תהיה עצבני, אתה לא יודע איך לדבר, אתה עצבני על זה. נכון. הם לא מבינים אותך, הם לא מבינים מה אתה אומר, מה הוא כאילו מנסים, הם לא מבינים אותי. נכון. אבל כשאתה גודל, אתה מבין שיש את ההבחרה. אוקיי, אוקיי, אתה בכיוון. בוא נראה, בוא, נסתכל בפנים, ניתן לו את ההזדמנות לרב קוק להסביר את עצמו. הלאה. יש נפש טובה, יש נפש רעה, זה אחד מהיסודות להבין את נאות הנפש. זה השביל היותר סלול לדרך החיים המוסריים, החיים השלמים. אני לפני שנייה אמרתי, הרב קוק, אתה פה נתת לגיטימציה להיות בעצם לא מוסרי. אומר הרב קוק, זה הכיוון הנכון להיות מוסרי. דרך אגב, מה זה המילה מוסר? מאיפה היא מגיעה? מה זה מוסרות? שמעת על מוסרות? מוסרות הבהמה זה המושכות. המושכות או הדורבנים או המושכות. מה אני עושה עם המוסרות? מה אני עושה איתם? שאני רוכב על הבהמה, מה אני עושה עם המוסרות? אני מכוון, אני שולט. חיים מוסריים זה חיים עם גבולות גזרה מאוד מאוד ברורים. זה שאתה יודע שיש בתוכך נפש רעה ובהמית, זה יהיה הפתח להיות בן אדם מוסרי, בן אדם עם גבולות. אני הייתי אומר שזה בדיוק מה שהופך אותך לבן אדם בלי גבולות. הרב קוק אומר הפוך. בואו נראה הלאה, זה מעניין ההמשך. האדם יוכל למצוא קורת רוח, הכוונה שלווה ורוגע תמידי על ידי הידיעה הזאת. שימו לב, בין בשעת שלוותו, בין בשעת איסורה. עכשיו אני חוזר איתכם לשני מושגים שלמדנו אותם היום ובפעם הקודמת. מוכין דקטנות ומוכין דגדלות. תגידו לי אתם, שעת שלוותו ושעת איסוריו, מה זה מוכין דגדלות ומה זה מוכין דקטנות? איזה שעה זה מוכין דקטנות? איזה שעה זה מוכין דגדלות? שלוותו זה קטנות? שלוותו זה קטנות? שלוותו זה גדלות. בין בשעת שלוותו יש זמנים של שלווה, יש זמנים של רוגע, יש זמנים שאתה והטוב הולכים ביחד בהרמוניה. אוקיי. זה זמנים שפחות נדבר אליהם היום, כי זה לא הנושא של הסדרת שיעורים הזאת. בין בשעת, אם שעת שלוותו זה מוכין דגדלות, אז מוכין דקטנות נקרא פה בפסקה, שימו לב, שעת איסורה. מוכין דקטנות זה בכלל לא זמן כיפי. זה בכלל לא זמן כיפי. למה זה לא זמן כיפי? כי כשיצר הרע תוקף אותך, בין אם אתה מנצח, בין אם אתה מפסיד, זה סיוט. זה סיוט. ומי שהפסיד פעם אחת ליצר הרע, הוא יודע איזה תחושה קשה זאת. בתוך החטא עצמו, כבר התחושה של הלהיקרע מבפנים ומתחילה. במיוחד זה קשה, אם אתה מחליט להילחם בו. מה יותר קשה? להילחם? אם יצר הרע כשהוא תוקף אותך, או להיכנע לו. מה אתם אומרים? מה יותר קשה? להילחם או להיכנע? אתה אומר להיכנע, למה? כי הוא נצח אותך הרבה יותר פעמים. אז זה יותר קשה. אתה אומר, במקרו, בסוף נצחתי יותר פעמים. יותר קשה להיכנע לו, מה אתה אומר? מה? רגל לקושי, אתה מתרגל לזה שהוא נצח אותך, אז לא אכפת לך. אתה מתרגל. אתה כבר נהיה אדיש. והפוך, כשאתה מתחיל להילחם, זה אתה אומר לשיטתך, זה יותר קשה. למה זה יותר קשה? למה נפילות יותר קשות? כי אתה מתנגד, ובכל זאת אתה נופל. הרבה יותר קל, מה שנקרא, להוציא את המפתח ולוותר על המלחמה. כך, אחי, כך את הרכב. אני לא נלחם איתך. כך. מה, אתה לא נלחם? מה, אתה לוזר? מה, אתה לוזר? תשמע, לא יודע. אני כבר החלטתי שכשאני שם את האגרופים, מתחיל להילחם, אני רואה שהקרב נגמר מאוד מאוד מהר, ואז אני עוד יותר מתבאס על עצמי שאני לוזר. אז אתה יודע מה? אני פה על החזית הזאת ויתרתי, בסדר? אני על הדבר הזה לא נלחם, בסדר? בסדר? אי אפשר על הכל להילחם. וכשאתה בא להילחם, זה ייסורים.
בקטנות במוחין זה שעה קשה. הקדוש ברוך הוא עשה לנו משהו לא כל כך כיף. קטנות במוחין, אין לך כוח. ובכל זאת המלחמה הבאה. למה היא באה עכשיו? אין לך כוח. תראו מה מתאר. האדם יכול למצוא קורת רוח תמידי על ידי הידיעה הזאת, בין בשעת שלוותו, לא ניגע בזה, בין בשעת איסוריו. עכשיו, כשהטובה מתרחבת, הכוונה, מי זאת הטובה? מי זאת הטובה? הנפש הטובה מתרחבת, כשאתה בגדלות במוחין, אז הוא מקשר את רעיונו בנפש האלוקית, להרחיב אותה, להרים אותה, לחזק אותה, יש לו כוח. רעיונו, זה לא תמיד באמת מחשבתו. רעיונו זה מלשון, לפעמים, הרבה פעמים, רעיון מלשון רעבה. מה זה רעבה? מה זה יהי רעבה קדמך ותפתח ליבי באורייתא? יהי רעבה זה יהי רצון. כשאתה בגדלות ברוחין, אתה מקשר את רעיונו, את הרצון שלך בנפש האלוקית, והנפש האלוקית שלך כאילו היא מקבלת אנרגיות מהטוב, מהאמת, מהצדק, להרחיב, להרים, לחזק, ואתה מרגיש שאתה על הגל. אתה מרגיש שאתה מסוגל, ואתה מתחבר אל הטוב. זה בשעת שלוותו. ולא על זה באנו לדבר. עכשיו, עיקר השיעור, שימו לב. כשהמצוקה מתגברת, מה זה המצוקה מתגברת? מוחין דקטנות, מצוין. כשהמצוקה מתגברת זה כשאתה מגיע לרגע שאתה יודע שאתה עומד להיות מותקף. אתה מגיע לרגע שהגל הולך ומתקרב אליך. ואיך אתה מכיר את זה טוב? ואיך אתה יודע שזה עומד לבוא? כבר כשאתה רואה אותו מרחוק, אדם עוזר לך מהפנים, ואתה מרגיש חלש, ואתה יודע, אני עוד פעם עומד לטבוע. אני עוד פעם עומד לטבוע. אני עוד פעם עומד להיות מובס. וזאת מצוקה. כי אדם יש לו אני מאמין. לאדם יש ערכים. לאדם יש דרך. הוא לא רוצה להיות פחות מבהמה. וכשהוא נכנע לתאוות הכי שפלות שבו, זה משפיל. זה משפיל. והוא לא רוצה להיות מושפל, אבל הוא עומד להיות מושפל. למה הדבר דומה? לילד שהוא הלך שחק כדורסל במגרש. ומה קרה לו כשהוא הלך שחק כדורסל במגרש? את מי הוא פגע שם? מי הוא פגע שם? לא. את הארסים. מישהו פעם פגש ארסים? אני חושב שיש פה כמה ארסים בעצמם. מישהו פעם פגש את הארסים? מה קורה כשאתה פוגש ארס ואתה עם כדורסל, ילד בכיתה ג' והארסים? תביא רגע. ואם עוד יש לו טיפה של עצמיות, והוא אומר לארסים האלה, הוא גם שיחק לפניהם, אני אשחק עכשיו, מה יקרה לו בשלב הבא? מישהו פה פעם חטף מכות מהארסים? הבנתי, אוקיי, מישהו פעם חטף מכות מארסים אמיתיים? כן? אף אחד פה לא חטף מכות מארסים. אתה חטפת, איך זה עובד? מעולה, איך זה עובד? תספר לנו. איך זה עובד? מה הם עושים? איך זה עובד? הם מרביצים באמת? מרביצים. אוקיי, איך קוראים לך? מה השם? גלעד. גלעד, ילד טוב ירושלים, הוא מגיע למגרש כדורסל בגבעת שמואל, כיפה בצד כזאת חמודה, כיפה בצד כזאת כתומה עם צורה של כדורסל, הוא בא להתאמן, ופתאום מה קורה? כל משפחת לא יודע מה של השכונה, כן, הגיע, אני לא רוצה פה ישיר מוקלט, אני לא רוצה בסוף שיבואו אליי, אני לא אמרתי את השם של המשפחה, בקיצור, הם מגיעים אליו, ואם היה לו איזה, אם היה לו איזה טיפת עצמיות, איזה פרץ עצמיות, בסתירה הראשונה שהוא קיבל, לא מדבר עליו, אבל במכה הראשונה, בביתה הראשונה, פתאום איזה אלימות כזאת, אנחנו לא יודעים להריב מכות. בטח, אנחנו לא יודעים להריב מכות. אנחנו מדי פעם, בין החבר'ה, ככה קצת צחוקים, אבל אף פעם לא רבת מכות באמת. אמרו לי שבחברון, הנוער של חברון, הוא גדל ככה שהוא רגיל להרביץ בחזרה. לכולם.
לערבים שקמים עליו, מרביצים להם פי שתיים. ומה זה, לריב מכות עם ערבים? מי שיש לו את היכולת הזאת, מאז שהוא קטן, חבל על הזמן. אבל אתם לא נראים לי כאלה. אתם נראים לי חמודים כאלה. אולי הלכת לביתות עם אח שפעם. זה נחמד. אבל פה מדובר על מכות עם ארסים אמיתיים. ומי פה יודע לריב מכות? והילד הקטן שאנחנו מתארים, כשהוא מגיע עם הכדורסל שלו, הוא חוטף מכות באמת, פיצוצים באמת. אז בפעם הבאה, שהוא צריך ללכת למגרש כדורסל, הוא חושב פעמיים. ואם הוא הולך למגרש כדורסל, כי הוא רוצה לשחק, כי בא לו לשחק, אבל ארסים באים עוד פעם, תהיו בטוחים שלא יהיה פה קרב. ככה זה כשהאיסורים מתגברים, ככה זה כשהמצוקה מתקרבת, ככה זה כשאתה עומד להפסיד עוד פעם לארס שבך, וזה לא נעים. כי חשבת שאתה שווה משהו. וכשהמצוקה מתגברת, עכשיו תראו מה מתאר הרב קוק. שימו לב מה מתאר הרב קוק. כשהמצוקה מתגברת, ולמרות שהוא בקטנות דמוכין, כלומר, הוא לא מרגיש שהוא על הגל, הוא לא מרגיש שיש לו מיליון כוח, שימו לב מה הוא עושה. אני מקריא לכם, אחרי זה אתם תתרגמו לי מה כתוב פה. זה לב השיעור. כשהמצוקה מתגברת, נקודותיים, הוא משים פנים אל הנפש הרעה הבהמית, לצחצח את זוהמתה, לשמוח במה שהיא מתייסרת, ועל ידי זה מתאהרת. מישהו יכול להקריא לי מה קראתי פה לכם? מישהו יכול לתרגם לי מה הרב קוק אמר פה? אני מקריא עוד פעם, זה משפט מאוד חשוב, נסו להבין לבד. כשהמצוקה מתגברת הוא משים פנים אל הנפש הרעה הבהמית, לצחצח את זוהמתה, לשמוח במה שהיא מתייסרת, ועל ידי זה מתאהרת. מי הבין? כן. אתה בעצם מכשיר את התמה. מה הכוונה מכשיר את התמה? נותן לה... נותן לה ל... לא, אתה מצדיק את מה שעשית בעצם. לא, ממש לא. ממש לא, ממש לא. לא נכון, כן. נו, לא נכון, לא נכון, כן. כמו שהמזון של הנפש הטובה שהגדלה בזה, אתה לומד תורה, אתה זה ככה, הטהרה כביכול של הנפש הבאמית, זה שאתה מצחצח אותה. איך אני צחצח אותה? הוא הופך אותה יותר טוב. איך אני צחצח אותה? צריכים לצחצח אותה. א', התקדמות בשיעור הזה. הנפש הרעה הבאמית זה לא as is. זה לא, מה לעשות, נולדתי עם גידול, וזה מה יש. לא, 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 ממש לא. צריך לעזור, צריך לעבוד איתה. צריך לעבוד עם, עם הדבר הרע הזה שנמצא בתוכי, וצריך לטהר אותה. איך עושים את זה? כתוב פה בפסקה. איך מתארים אותה? זה השיעור הכי חשוב השנה. איך מתארים אותה? מסתכל קדימה, מה זה אומר? מה זה משים פנים אל הנפש הרע, כן? חבר'ה, אני אסביר לכם מה כתוב פה. כל מה שאתם אומרים הוא לא נכון. הוא פרווה מדי, הוא חלבי מדי, הוא בכלל לא מה שכתוב פה בפסקה, וזה בדיוק המתכון לא לנצח. כל מה שאמרתם, סליחה שאני אומר לכם את זה ככה. אני עכשיו מכיר לכם את הפסקה הזאת כמו שצריך לקרוא אותה. כשהגל הזה מתקרב אליך, ולמרות שאתה בקטנות ומוכין, שימו לב לאיזה מוד אתה נכנס. שימו לב לאיזה הילוך בנפש אתה מכניס. אני מכיר לכם ברב קוק כמו שצריך לקרוא אותו. וכשהמצוקה מתגברת, הגל מגיע, הוא משים פנים אל הנפש הרעה הבהמית, הכוונה, הוא מישיר אליה מבט. לראשונה בחייו, הוא מישיר אליה מבט, הוא לא משפיל מבט, הוא לא נסוג אחורה, הוא משים פנים אל הנפש הרעה הבהמית. הגיע הזמן להילחם, מתוקה שלי. זה מה שקורה פה. הוא לא מבין, הוא לא מכיל, הוא לא נותן, הוא לא חושב. הוא מתכונן לקרב. הוא משים פנים, שלב ראשון. משיר מבט, לא משפיל מבט. שלב ראשון, משים פנים אל הנפש הרעה הבהמית. ב', מה המטרה? לצחצח את זוהמתה. מה זה הזוהמה של הנפש הרעה הבהמית? תגידו לי אתם. מה מזוהם בה? הרצונות שלה. המטרות שלה, המגמות שלה,
היא רוצה בזוהמה שלו ללכלך אותי. והיא באה אליי ב-180 קמ"ש עם הזוהמה שלה. מעולה. אז הוא משים פנים, מה שנקרא עמדת מוצא, והוא מוכן אל הקרב. מה הוא יעשה בקרב? הוא יצחצח את זוהמתה. הוא יראה לה מה זה. והמשפט האחרון, לשמוח, וזה דרך זה נבין, לשמוח במה שהיא מתייסרת. במילים שלי, הוא הולך להכאיב לה. איך הוא הולך להכאיב לנפש הבהמית? מה מכאיב לנפש הבהמית? מה מייסר את הנפש הבהמית לשמוח במה שהיא מתייסרת? מה מייסר אותה? מה קשה לנפש הבהמית? דבר אחד קשה לה בעולם. מה יהיה קשה לנפש הבהמית? אמא? אמא? מה זה לנצח אותה? שאני לא אתן את מה שהיא רוצה. זה לייסר אותה. זה לצחצח את זוהמתה. זה לתת קרב. זה פשוט לא לוותר. אני לא מכיל, אני לא מקבל, אני לא מבין שום דבר. אני הולך לריב מכות. אני הולך להתאבק איתה. זה קרב של מכות, זה קרב אגרסיבי. היא לא תקבל את מה שהיא רוצה. אתם מבינים מה אני אומר? יכול להיות שקשה לכם להבין את מה שאני אומר. למה? למה? כי בן אדם, אני לא אומר את זה לכם באופן אישי, לא מכיר פה אף אחד. אני אומר באופן עקרוני. בן אדם שהתרגל להפסיד הרבה פעמים, כמו שאחד החבר'ה אמר פה, הוא סימן, זה מפריע לי שדבר. הוא סימן את האירוע הזה כאירוע שהוא כאילו, זה שטח הפקר, כאילו מה אתה רוצה? ועכשיו, גם עכשיו אתם מסתכלים עליי בכאילו, בחצי מבט, כי אתם מבינים שמה שאני אומר לכם זה התחמושת לקרב. ויכול להיות שאתם מפחדים להילחם. כי יכול להיות שאתם מפחדים להיות מובסים. אז אני אומר לכם, זאת הדרך היחידה לגדול. לא בפילוסופיה ולא בגלגל עיניים ורק להצטדק. הדרך לגדול זה להפשיל שרבולים ולקפוץ אגרופים ולהיות מוכן לקרב נגד הנפש הבהמית שיש בך אותה. ואתה צריך לא רק לצחצח את זוהמתה, אתה צריך, שימו לב לעמדת הנפש שלוכם, לשמוח במה שהיא מתייסרת. לשמוח בזה שכואב לה. עכשיו, יש פה איזה אבסורד. מה זה שכואב לה? למי כואב פה? כואב לה. למי זה כואב תכלס? לי זה כואב. לי זה קשה. בזה שאני בוחר להילחם, אני בעצם תוקע את עצמי בתוך אירוע נפשי קשה. כי בעצם המלחמה הזאת, למשל, במה שדיברנו עליו בשמירת הברית, שאדם הוא כבר במוד שהוא עומד ליפול בשמירת הברית, ואז הוא מחליט לתת קרב, זה איסורים, זה איסורים. כי הנפש כבר החליטה והוא כבר אין לו כוחות, עוד יותר אין לו כוחות. ועכשיו להתחיל לאסוף את עצמו, זה כמו בן אדם שסיים לרוץ את ההיקפי, ועכשיו אין לו אוויר בריאות, מגיע אליו המדסניק ואומר לו, צא! מה צא? מה צא? הוא מסתכל על המדסניק ככה, אומר לו, מה צא? נגמר המדס. אין לי יותר כוח. אני בחוויה שלי, אין לי יותר כוח. בן אדם שעומד להפסיד, הוא בחוויה שלו, אין לו כוח. אין לי מאיפה לקחת כוח. תזכרו, ספרתי לכם על חיים הפוסט-טראומה. הוא מבין מה נכון, אבל אין לו כוח. אז שאין לך כוח, אתה שם על ההילוך של אוטומט, יהיה מה שיהיה, הרכב מדרדר בירידה. לא! יהיה פה קרב! ואני שמח במה שהיא מתייסרת. אני אוהב את הקרב, אני רוצה את הקרב, אני לא מפחד מהקרב. ואני יכול לגלות לכם משהו? ויכול להיות שאני אפסיד. אני לא חייב לאפלן. אני לא בא לספר לכם איזה סיפור יפה של וולט דיסני, שברגע שאתה תשנה את העמדת נפש שלך, וואלה, הכל ייפטר, ודברים שאתה נכשל בהם, מגיעי, לא יודע איזה, פתאום ייעלמו, זה לא מה שאמרתי. רגע, אז ביאסת, תגידו לי אתם, אם זה לא מה שאמרתי, ובכלל לא הבטרתי לכם שתנצחו, אז מה עשיתי פה בכל השיעור הזה? מה חידשתי בכלל? מה אתם אומרים? מה חידשתי בכלל? אם אני לא מבטיח לכם שתנצחו, אז מה חידשתי? שמה? מה אפשרי? אבל אתה גם יכול להיות מובס ממנה. אבל אתה יכול להילחם בה. אני לא הבטחתי לכם דרך קצרה, וזה לא ייקח יום, וזה לא ייקח יומיים, אבל, תקשיבו טוב למשפט הבא, ברגע שהתבנית הזאת קנית אותה, לקחת אותה,
לאט לאט מתחילה להיווצר בך נפש של לוחם. נפש של לוחם זה נפש של בן אדם שלא מפחד מאתגרים. זה לא כיף לו. אני לא מספר לכם סיפורים של וולט דיסני. זה לא כיף. אני לא אמרתי שזה כיף. אבל זה אמיתי, וזה נכון, וזה נצרך, והוא אוהב את האמת. ובגלל שהוא אוהב את האמת, הוא ייתן פייט, והוא ייתן קרב, והוא ילחם, ויכול להיות שהוא יפסיד. אבל למחרת הוא ייתן עוד קרב, ועוד פייט. ולאט לאט מתעצבת פה נפש, במקום אותו אחד שהוא בלי קרב, פתאום הוא משתנה. למה הדבר דומה? לילד שלנו עם הכיפה הקדומה, שתמיד חוטף מכות מהארסים. עוד פעם מכות, ועוד פעם מכות, ועוד פעם מכות, וזו תחושה חמוצה בלב, אבל מה אפשר לעשות? הם יותר חזקים, נכון? עד שמגיע אותו היום. ואותו היום, שהוא הולך למגרש, הארסים לא יודעים את זה, אבל גמלה החלטה בליבו. מה ההחלטה שגמלה בליבו? לשים פנים אל הנפש הרע הבאמית, לצחצח את זו המתה, לשמוח במה שהיא מתייסרת. לא כתוב לשמוח במה שהוא מנצח, כתוב לשמוח בזה שהיא תסבול. הוא מוריד את הכפפות, אתה כבר לא ילד טוב ירושלים, כי יהיה פה מלחמה, וישפך בוט דם, וזה יהיה קשה, ולא אכפת לי בכלל. אני רוצה את הקרב, אני רוצה שישפך דם, אני רוצה לא לוותר, כי אני לא פרייר. אני אטיש את עצמי על האמת, אני אטיש את עצמי על האני מאמין שלי, על הערכים שלי, ואם זה יהיה קשה, זה יהיה קשה. ויכול להיות שהקרב של ההתחלה הוא לא כמו הקרב של עוד חודש. יכול להיות שהקרב בהתחלה של אותו ילד שהגיע למגרש, והארסים באים אליו כמו בכל פעם, והם לא יודעים. ואז כשהם באים אליו, בנחמדות המאוסה שלהם, הוא נותן אחת בפנים, יהיה מה שיהיה, חגיגה! ויכול להיות שאחר כך הם קוראים לו את הצורה. זה לא מעניין אותו. כי הוא נתן קרב בחזרה. וגם יום לאחר מכן, הוא בא עוד פעם. זוכרים מה אמרתי? יש את ההפסד בעצמו, ואחרי ההפסד אמרתי שחוץ מההפסד יש עוד תחושה, שהיא עוד יותר גרועה. תחושת מה? תחושת הפחד. אוי לא, הנה עוד פעם זה בא. הוא, אין לו את תחושת הפחד. הוא הולך בצד נמרץ יום למחרת למגרש כדורסל. וגם הם יודעים שזה לא אותו ילד. גם הם יודעים שיכול להיות שהם נצחו אותו, אבל הם יחטפו ממנו. כי הוא נלחם כמו אריה. הוא נלחם כמו חיה פצועה. יש לך על מה להילחם, תילחם. אתה לא נלחם על איזה סיסמאות נחמדות. אתה נלחם על החיים שלך. אתה נלחם על הערכים שלך. ולמה שתובס? והוא שמח במה שהנפש הבאמית מתייסרת. למה? כי ככה מצחצחת זו המתה. המתכון לתקן את הנבלה הזאת זה להילחם איתה. פעם אחרי פעם, פעם אחרי פעם, פעם אחרי פעם. עד שהיא תלמד לא לבוא. כי לא שווה לבוא אליך. כי אתה נלחם כל הזמן. אתה נלחם על טיפת הדם האחרונה. כן. תשובה. אתה אמור לשמח בזה? זה לא שמחה כמו שמחה שאוכלים המבורגר, שזה שמחה כשמחת הגוף. יש פה שמחה שנקראת שמחה רוחנית. שמחת הנפש. שמחה של אהבת האמת. שמחה של מישהו שעושה את הדבר הנכון. כמו להבדיל, בן אדם, שהוא עכשיו יושב את שולחן הניתוחים, והוא יודע שיש לו גידול ברגל, לא עלינו, לא על אף אחד, והוא יודע שרק אם יחריטו לו חלילה את הרגל, רק ככה הוא יקבל את החיים. אז זה לא כיף שקורטים משהו את הרגל. יש לו שמחה, שמחה של אהבת החיים, אני אחיה. זה השמחה, זה שמחה מאוד עמוקה. זה שמחה שהיא לא יכולה לבוא אם אתה לא בונה תודעה. מי אתה, מה אתה ומה אני מאמין שלך. עכשיו אני אגיד פה את הצד השני. הכוח למלחמה הזאת, חוץ מהשיעור הזה שהוא מאוד מאוד חשוב, זה בלבנות אני מאמין. בלבנות עולם ערכי, בלבנות את הצד של הנפש התאורה האלוקית. ככל שיהיה לך נפש יותר תאורה אלוקית, ערכים, אני מאמין, אתה מרגיש שאתה חי בשליחות, שיש לך תפקיד בחיים. ככל שזה יותר גדול, יש לך יותר מה להפסיד. ואז יש לך יותר גופים להילחם. ככל שאתה יותר בונה את זה, אז השמחה במלחמה היא יותר גדולה. עכשיו, אני מוריד את הסיסמה שאמרת לפרקטיקה. בפועל, במלחמה מול יצר הרע, אסור לוותר לו. ולפעמים הקרב הוא בלדחות אותו כמה שיותר. אדם שהוא נלחם באכילה, והוא אוכל אכילה יתרה,
יותר מדי, ואוכל דברים מיותרים. אז המשימה שלו לא התחיל בלהיות בצום, זה גדול עליו. אבל הוא ניגש לארוחת צהריים, והוא מחליט שהוא אוכל צלחת אחת. ואז כשהוא מסיים את הצלחת אחת, הוא כבר רגיל לשים עוד וזה, אז הוא עכשיו נלחם. יכול להיות שהוא לא יצליח לא לאכול בכלל עוד, אז הוא יאכל עוד קצת ולא עוד הרבה. קצת ולא עוד הרבה. נגיד שעכשיו הוא במתקפה, והוא במוחין דקתנות ואין לו כוח, אז הוא אומר, לנפש הבהמית שלו, שים לב, אין בעיה, הוא לא יכול עכשיו להגיד, לא, לא, בכלל, לא, בכלל, לא, לפעמים זה גדול עליו. אז הוא אומר, אני אתן, קצת, קצת, כל פעם קצת, היא רוצה את הכל, כל פעם קצת, וכל פעם הוא אוסף עוד פעם כוחות, עוד פעם כוחות, עוד פעם כוחות, הוא יתיש אותה. הוא יתיש אותה. לא, לא תמיד זה צריך להיות קרב כזה. לפעמים הקרב הוא פשוט ללכת למקום אחר. תן ספרינט, תמצא את עצמך במקום אחר. בתחבולות עשה לך מלחמה. אבל אני עכשיו לא עוסק בפרקטיקה של התחבולות. תרים טלפון לאמא שלך, תשנה סיטואציה. לא יודע, זה בתחבולות. אני בכלל מדבר על אנשים שהם בכלל, הם לא במוד של לעשות תחבולות, כי הם הפסידו את הקרב. אני עכשיו באתי לעורר בכם את האמון, את החלום, את התקווה שאפשר לקפוץ אגרופים ולהיות יותר ארס מארס הכי גדול. כן, עוד שאלות. בואו נסיים. עכשיו תראו את הסוף. מרגיל האדם בזה, בתודעה הזאת, בהבנה הזאת, מרגיל את עצמו להביט על מגרעותיו, שימו לב, מהפך בפסקה, כי על דבר העומד, שימו לב, כל הרוע הזה, בזה שאתה מתרגל להילחם, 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 שימו לב, הוא מתחיל להסתכל על הרוע, על הנפש הבאמית, כי על דבר העומד, איפה? מחוץ לעצמותו העיקרית. איך התחילה הפסקה? שיש בבן אדם, אה? שתי נפשות. מה לעשות? החיות תאומות. איך מסתיים את הפסקה? שבעצם איזה נפש יצאה החוצה? הנפש הבהמית. איך יצאה החוצה? על ידי זה שאתה נלחמת בה עד זוב דם. ומה? למה? כי זה פעל בך את הפעולה הכי חשובה. אתה יכול לשבת בשיעורים של הרב רעים מעכשיו עד סוף שנה בית ואתה לא תוציא אותך מחוץ אליך. למה? כי יש דברים שאפשר להבין אותם רק דרך הרגליים. רק דרך הרגליים. יש דברים שאפשר להבין אותם דרך הראש. משפט פיתגורס, למשל. נוסחה יפה, איזה פאי, פלוס, מינוס, לא יודע. אחלה דבר. או חוק כלים שלובים. יש כל מיני דברים. אבל את השיעור הזה אי אפשר להבין אותו אלא דרך הרגליים. כי רק ככה, כשאתה יוצא לקרב הזה פעם אחרי פעם, זה מחדד לך מי אתה ומי הנפש הרעה הבאמי. זקו וחור, ברוכים תהיו.